תלויה ברמת הצרחות שהילדים צועקים. איפה הוא? מאחוריך. לא ראיתי, מאחוריך. לא, הוא לא מאחוריך. איפה הוא מאחוריך? די, ואתה שורף זמן. אתה חוזר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ואתה חושב שהם נהנים והם צורכים יותר, אבל מסכנים הילדים של, אתה יודע, של התרבות, האלה שהגיעו זאת אומרת, לא נעים להגיד, אבל באמת העלייה הרוסית הגדולה שהגיעו, עוד מהמשטר הקומוניסטי, שברובל היו רואים את אגם הברבורים וזה, ועכשיו הם נאלצים להיות, איפה הוא מאחוריך? ב-200 שקל, אז זה בעיה. כן, זאת בעיה. עכשיו אני רוצה לדבר על יובל שרף, השחקנית שעושה קולנוע ותיאטרון וסדרות, ואפילו סדרה חדשה עם אושרי כהן ב-BBC יש לך, נכון? זה מצחיק שהצגת את זה ככה, כן, אני עושה שם אומנם תפקיד קטן, גם אושרי, שאנחנו באמת ביחד עם... BBC? כאילו את רושמת יובל שרף BBC? יובל שרף BBC, אני באמת עושה שם תפקיד קטן. זה שאני ואושרי ביחד זה מאוד כיף, הוא לא עוזב אותי מאיים אבודים, ניו יורק, אנחנו כאילו כבר... עכשיו היינו בקרואטיה ביחד בזאגרב. הוא רוחץ כלים למשל? בטוח שלא. טוב שהזכרת לי. את נשואה למוזיקאי שלומי שבן. לא דיברנו על זה מזמן שאני נשואה לשלומי. ועכשיו, משהו מטריד אותי בראש ואני צריך שתעשי לי סדר. כן. הוא הרי יושב שעות מול הפסנתר, נכון? נכון. איך את יודעת מתי הוא מנגן בשביל הכיף ומתי הוא עובד? איך את... אני לא יודעת. אני אעזור לך, הוא גם מוציא פעם ב10 שנים בערך תקליט. 7. כן. אבל אולי תזמין את שלומי, ואז תדברו על זה, ואני חושבת שיהיה לו תשובות הרבה יותר טובות לענות לך. לא, זה מטריד, אוקיי. זה גם וגם, אבל זה באמת משהו מדהים, שהוא יכול לשבת שעות ולנגן. וזה לא מעצבן? מתאמן קודם כל יש לו סטודיו שלו. עכשיו, מאז שיש לנו ילד, אז הוא היה צריך לצאת מהבית. הילד מפריע לו לנגן בכיף שלו. בדיוק. אבל לא מנגנים בשביל הכיף כבר, בשלב הזה. לא, הוא יכול לנגן להתאמן, והוא יכול לנגן בשביל לעבוד. אם הייתי יודע לנגן פסנתר, הייתי כל הזמן מנגן בשביל הכיף. בגלל זה אתה לא מנגן פסנתר. אוקיי. בימים האלה רואים אותך בכל הפסקת פרסומות כמעט, קנייני עופר. מלא דמויות. זה פרסומת שיש בה 4 דמויות, שאני עושה את כולן. הבנתי שאבא שלך לא תפס מהשחקניות של לצידך. זה נכון. גם אבא שלי, גם זוהר, הסוכנת שלי, שזה נחמד. אני חושבת שארץ נהדרת צריכים... צריכים לשקול את זה מאוד ברצינות. אני אראה אם יש לי זמן. לאור זה שהילנו את קיציס כטייס, אז אני בטוח שהוא ימצא מקום. אבל זאת הייתה חוויה מאוד מגניבה, ואני דווקא מאוד שמחה שהקמפיין הזה, למרות שאנחנו מתעסקים באמת באופנה ושופינג, אנחנו כן מכניסים לו תוכן מגניב ומצחיק, ויש לי דמות אחת אפילו שיצאה קצת דומה לתמר זנדברג, שזה מצחיק. בשמאל אין כל כך הומור. פעם היה יותר. כן, זה עבר. אין כל כך שמאל פשוט, אז גם נגמר אנשים עם הומור. אני רוצה רגע לעצור אתכם ולהגיד שיש פה בעיה קטנה בשידור הזה, כי הם כולם חשובים, וזה יצא שאת ואני, שאנחנו חברים טובים, כאילו נהיה פה עכשיו מוני מושונוב ממוני מושונוב, וזה מתיסלאם, ועם הסרטים, וכל ה... וכאילו רק דורין,